ברוכה על ישראל. כן. היי. שלום. אתה לא נראה כמו בתמונה. לא, בתמונה אני משקפיים, אז אולי עכשיו. עדיין. עכשיו? זה קצת יותר דומה, אבל זה עדיין לא כמו בתמונה. עכשיו? זה מתקרב, אבל זה עדיין לא דומה. אתה בטוח שזה הדרכון שלך? תהיה עכשיו? ברוך הבא לישראל. תהיה סלאם, תהיה סלאם.